שי, כל הזמן אומר לי, לך הביתה. חדל מזרון אצל ההורים, לחיי פאני. לחיי פאני, כי בעצם כל החברים הטובים שלי היו רוצים שאני אחזור למשפחה שלי. שלום, נעים מאוד. הרווקות זה כמו אריה בסוואנה, שהוא רואה זברה, הוא רוצה לטרוף. ואין לו גבולות, וזה לא לפי אם אתה הייתה רעב, ואין שעות גבוהות, ואין... אתה פשוט שוחרר. בניסויים זה כמו אריה שהוא בכלוב. כל כמה שעות מישהו מכניס לו אוכל. הוא אף פעם לא יישאר רעב. מצד שני, הוא גם אף פעם לא יטרוף זברה. שני עד רביעי ב-8:30, ב-YES Comedy וב-YES VOD.